היי, כאן אמילי. בפרק הזה נלמד את המחזור 363, שנראה כך. צפו באלופי העולם, מבצעים את ה-363. שוב, עשה את זה הרבה יותר לאט, ואפשט את זה עוד כשנלמד את הרימת השש. כל מה שאתם צריכים זה 6 כוסות מונחות מולכם. שימו אותה שם בצד, לא נצטרך אותן כרגע. הנה, כך נראית הרימת השש. כדי להתחיל, הרימו 3 כוסות ביד החזקה שלכם. בשבילי זו יד ימין, שמאליים, הרימו ביד שמאל. אם הרמתם 4, שחררו 1 בחזרה להרימה. אם הרמתם 2, הרימו עוד 1. אתם צריכים להרים 3 כוסות. אחזירו את הכוסות וננסה שוב. שימו לב שאתם מרימים רק 3 כוסות, ככה. נסו זאת שוב, הרימו 3. מצוין, עכשיו אני רוצה שתפרידו את הכוסות. הזרת מתחת, הניחו את היד השנייה מתחת, עכשיו אתם הולכים לשחרר כל כוס בנפרד. 1, 2, 3. 1, 2, 3. החזיקו אותן משוחררות שרק תצטרכו להחליק אותן מטה. מצוין, החזירו את הכוסות להרימה. יופי. עכשיו אנחנו הולכים לעשות קסם קטן. הנה, מבלי להסתכל, נראה אם תצליחו להוציא בדיוק 3 כוסות, ככה. אם לא, זה בסדר, נסו שוב, בלי להסתכל, להרים 3 כוסות. טוב, השאירו 3 כוסות ביד אחת, 2 כוסות ביד השנייה. אני עומדת ללמד אתכם את שיטת ה-3-2-1 של הרמת ה-6. אנחנו עומדים להחליף ידיים כשאנחנו עורמים. אז שחררו כוס מיד ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. זה נקרא להרום 6. כדי לאסוף, הניחו יד אחת על הכוס העליונה, היד השנייה בצד, ובשני מהלכים נחליק את הצדדים ונאסוף להרימה אחת במרכז. בואו ננסה זאת שוב. הרימו 3 כוסות ביד אחת, 2 ביד השנייה. שימו לב שאתם מפרידים בין הכוסות ומחזיקים מאוד רפוי. אנחנו הולכים להחליף בין ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. עכשיו לאסוף. אנחנו מחליקים החוצה ואז אוספים את כולם יחד. בזמן שאנחנו מתאמנים, אני רוצה להסביר כמה דברים. הראשון, לדאוג שהכוסות ייגעו אחת בשנייה. אם הן רחוקות, הן יכולות ליפול בקלות, כך. אז יש לשמור על בסיס חזק. כמו כן, הקפידו על מגע רך, ואל תדאגו לגבי מהירות. עכשיו זה בסדר להתחיל לאט. רק אספו את הכוסות ובנו שוב. לבנות ולאסוף. עכשיו זה הזמן לחבר הכל יחד וללמוד את ה-3-6-3. אז הביאו את שאר הכוסות, והניחו מולכם ב-3-6-3 אסופות. עכשיו בדיוק כמו ב-3-3-3, חייבים להתחיל באחד הצדדים ולבנות לכיוון הצד השני. אני ימנית, אז אתחיל משמאל. ירמו 3 ראשונה, ואז השתמשו בשיטת ה-3-2-1 להרום את ה-6. המשיכו עם ה-3 השנייה. אנחנו תמיד חוזרים לנקודת ההתחלה בכדי לאסוף, לאסוף, לאסוף. בואו ננסה שוב. ירמו 3 ראשונה, ירמו 6, וירמו את ה-3 הנוספת. חזרו להתחלה, לאסוף, לאסוף. לאסוף. טוב, זה הזמן למדוד זמן ל-3-6-3 שלכם. אז הדליקו את הסטאקמט, אפסו אותו, שימו שתי ידיים על הטיימר, ואפשר להתחיל כשנדלק האור הירוק. להרום, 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 חזרה להתחלה, ולאסוף, לאסוף, לאסוף. ייצרו את הטיימר, עכשיו נאפס וננסה לשפר זמן. הידיים על הטיימר, להרום, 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 לאסוף, לאסוף, לאסוף. ייצרו את השעון, המשיכו להתאמן ותראו אם אתם עושים את זה מהר יותר ויותר. עכשיו, מה קורה עם כוס נופלת בזמן שעורמים? זה בסדר, קורה לי כל הזמן. זה נקרא פיקשוש, ואני רוצה להראות לכם איך לתקן. אז אם אתם עורמים ובטעות הרימת השש שלכם נופלת ככה, חוק אומר שהרימה הקודמת חייבת להיות בנויה לפני שממשיכים הלאה. אז אני צריכה לאסוף את ה-3, ולהרום את ה-6 לפני שאני ממשיכה. בחזרה להתחלה, לאסוף, לאסוף, לאסוף. אם במהלך האיסוף נופלת הרימה, אין צורך לתקן את הקודמת, אלא להמשיך לאסוף, ואז לעצור את הטיימר.